אנחנו אוהבים סרטונים, תמונות שלנו, לישון גם, של הילדים שלנו, של הנכדים כפרה עליהם. אז מה אנחנו יכולים לעשות כדי להפוך את התמונות שלהם לעוד יותר יפות? בינה מלאכותית. בוא נסתכל איך אפשר להשתמש בזה כדי להפיק אפילו קליפים ברמה טלוויזיונית. כולנו מכירים את אברהם טל. הוא רצה להפיק איזה קליפ לשיר החדש שלו. במקום לשלם מאות אלפי שקלים כדי להפיק את זה, אם מפיק וזה, הוא לקח צלם, הלך לחולות ראשון, צילם כמה שוטים, דחף את זה לבינה מלאכותית, בואו נראה מה יצא. הולכים ללמד את המודל, את הפנים שלך. טל חבר לעודד וטום שיוצרים קליפים בבינה מלאכותית. הם יצאו ליום צילום אחד בחולות ליד הבית, הזינו את החומרים למחשב, אימנו את המודל והתחילו לעבוד.